עם כל הכאב, עם כל הצער, עם כל הפגיעה, יש לך זכות. ומה הזכות שלך או של אותו אדם, שואלים רבותינו, שמשלם שכרו הקדוש ברוך הוא לאותו אדם ללא תודעת הזולת, שהרי תודעת הזולת מפחיתה מתודעתו של השם, שאם מקבל כבוד מטה, מורידים לו את הכבוד והשכר מן המצווה מעלה. ודע לך, אם עשת טוב ואמרו לך פה תודה, אז את החצי השני של התודה המשיכו לך למעלה. אבל אם עשת פה טובה והשיבו לך רעה, את התודה המלאה תקבל מלמעלה. והרי ידוע שמועטים ומעטים מי שיכול לשלם לך את שכרך על באמת מצוותיך. מה אתה יכול לתת לי על זה שהצלתי אותך מהתאבדות? מה אתה יכול לתת לי על אוזן קשבת? מה אתה יכול לתת לי שלא סגרת עסק ואני עזרתי לך? מה אתה יכול לתת לי שלא בזכותי לא ייפלת? מה את יכולה לתת לי עשרות אלפים? מה אתם יכולים לתת לי? מה אתה יכול לתת לי? יש אחד שיכול לתת לי פי עשר ממכם בפרנסה, בבריאות, בשמירת הילדים, שכל המפתחות אצלו, כל הברכות אצלו, כל הישועות אצלו, זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאם יחסירו ממך תודה על טוב למטה, תודה תקבל ממני, כי אל מלך נאמן אני, משלם שכרו של אדם ומעניש בגין עבירותיו. זה אני אומר הקדוש ברוך הוא. עשית טוב, אל תצטער. אם קיבלת רע על הטובה, לא תמוש רע מזה שיחזיר לך. אבל יש אחד שלא ישכח את הטובה שלך. זה מי שהטיל עליך לעשות טובה לעמך. מלך מלכי המלכים, בורא עולם משתבח, שמו אבא שבשמיים, שמי שילך נגדו, ניכנס בי עם אמא שלו, עד היום האחרון שלנו ושלו. כיף להיות יהודי. תהיו גאים שאתם יהודים. במיוחד יהודים שעושים ונותנים. וכנגד, הפוך מקבלים. כי מחכה לכם האלוקים להודות לכם על הטוב שלכם, שקודשה בריחו, מנקה אותו מבוגדיו. אומר הרב הקדוש מקומר, נשמח, עשית טוב לאותו אדם והשיב לך רעה, ולא השיב לך טובה. מלא טובה לא השיב, אומר, אבל רעה השיב לך. היית שם בשבילו, והוא לא היה שם בשבילך, גם תקבל טוב מהשם ותודה ממנו. ושנית, שקודשה בריחו, מנקהו מבוגדיו. הקדוש ברוך הוא ניקה אותך לדעת מי הבוגדים שלך, מי אלה שאיתם לא תלך כל החיים שלך. אז ממה אתה לא מבסוט? תחייך, תגיד, אני בן 40, 30, 20, 50, יש לי עוד כמה שנים, לפחות שלא אחיה עם הבוגדים. זה השיעור שלנו.